FSI Hebrew Basic Course, Unit 35, 35.1, Getting Up in the Morning, Dialogue for Learning. Kam kol boker. Beize shah ata kam kol boker. Emor li Menachem, beize shah ata kam kol boker. Emor li Menachem, beize shah ata kam kol boker. ואתה? בשעה 6:30, ואתה? אני קם בשעה 6:30, ואתה? אני קם בשעה 6:30, ואתה? בשבע ורבע. קופץ מהמיטה בשבע ורבע. אני בקושי קופץ מהמיטה בשבע ורבע. כל כך מוקדם, אני בקושי קופץ מהמיטה בשבע ורבע. שש וחצי, כל כך מוקדם, אני בקושי קופץ מהמיטה בשבע ורבע. שש וחצי, כל כך מוקדם, אני בקושי קופץ מהמיטה בשבע ורבע. אתה מתחיל לעבוד? באיזה שעה אתה מתחיל לעבוד? באיזה שעה אתה מתחיל לעבוד? תמיד מאחר. אך אני תמיד מאחר. בשעה 8, אך אני תמיד מאחר. אני מתחיל לעבוד בשעה 8, אך אני תמיד מאחר. אני מתחיל לעבוד בשעה 8, אך אני תמיד מאחר. Dialogue for fluency. אמור לי מנחם, באיזה שעה אתה קם כל בוקר? אני קם בשעה 6:30, ואתה? 6:30? כל כך מוקדם? אני בקושי קופץ מהמיטה בשבע ורבע. באיזה שעה אתה מתחיל לעבוד? אני מתחיל לעבוד בשעה 8, אך אני תמיד מאחר. Dialogue for comprehension. אמור לי מנחם, באיזה שעה אתה קם כל בוקר? אני קם בשעה 6:30, ואתה? 6:30? כל כך מוקדם? אני בקושי קופץ מהמיטה בשבע ורבע. באיזה שעה אתה מתחיל לעבוד? אני מתחיל לעבוד בשעה 8, אך אני תמיד מאחר. Alternating drill. Student takes the part of Menachem. אמור לי מנחם, באיזה שעה אתה קם כל בוקר? 6:30? כל כך מוקדם? אני בקושי קופץ מהמיטה בשבע ורבע. אני מתחיל לעבוד בשעה 8, אך אני תמיד מאחר. Alternating drill continued. Student takes the part of Dove. Begin. אני קם בשעה 6:30, ואתה? באיזה שעה אתה מתחיל לעבוד? Additional vocabulary. אני מתקלח כל ערב. התלבשתי במהירות. לא הספקתי להסתרק. 35.3 verb drills. Page 410, drill A, substitution agreement drill. אני אקפוץ לראות אתכם. אשתי? אשתי תקפוץ לראות אתכם. אנחנו? אנחנו נקפוץ לראות אתכם. הם?
הם יקפצו לראות אתכם. אחי? אחי יקפוץ לראות אתכם. הבנות? הבנות יקפוצנה לראות אתכם. מר ויליאמס? מר ויליאמס יקפוץ לראות אתכם. אני? אני אקפוץ לראות אתכם. Page 410, drill B, substitution agreement drill. הוא קפץ מהמיטה. הילדים? הילדים קפצו מהמיטה. אנו? אנו קפצנו מהמיטה. אני? אני קפצתי מהמיטה. ביתי? ביתי קפצה מהמיטה. דוב? דוב קפץ מהמיטה. אתה? אתה קפצת מהמיטה. אתן? אתן קפצתן מהמיטה. הוא? הוא קפץ מהמיטה. Page 410, drill C, substitution agreement drill. אל תדאג, לא נאחר. אתה? אל תדאג, אתה לא תאחר. הוא? אל תדאג, הוא לא יאחר. התלמידים? אל תדאג, התלמידים לא יאחרו. אני? אל תדאג, אני לא אאחר. היא? אל תדאג, היא לא תאחר. הן? אל תדאג, הן לא תאחרנה. אנו? אל תדאג, אנו לא נאחר. Page 410, drill D, substitution agreement drill. מרים הכרעה הבוקר. אני? איחרתי הבוקר. אתם? איחרתם הבוקר. המנהל? המנהל איחר הבוקר. אתן? איחרתן הבוקר. את? את איחרת הבוקר. אנחנו? אנחנו איחרנו הבוקר. אתה? אתה איחרת הבוקר. כל התלמידים? כל התלמידים איחרו הבוקר. ביתך? ביתך איחרה הבוקר. Page 410, drill E, substitution agreement drill. הוא התקלח, התלבש, הסתרק ויצא במהירות מהבית. אני? אני התקלחתי, התלבשתי, הסתרקתי ויצאתי במהירות מהבית. חנה? חנה התקלחה, התלבשה, הסתרקה ויצאה במהירות מהבית. הן? הן התקלחו, התלבשו, הסתרקו ויצאו במהירות מהבית. אתה? אתה התקלחת, התלבשת, הסתרקת ויצאת במהירות מהבית. אנו?
אנו התקלחנו, התלבשנו, הסתרקנו ויצאנו במהירות מהבית. הם התקלחו, התלבשו, הסתרקו ויצאו במהירות מהבית. את את התקלחת, התלבשת, הסתרקת ויצאת במהירות מהבית. דוב. דוב התקלח, התלבש, הסתרק ויצא במהירות מהבית. Grammar note 35.4, nouns with pronominal suffixes, plural set. Page 414, drill A, transformation drill. אלו הם הספרים שלי. אלו הם ספריי. אלו הם הספרים שלך. אלו הם ספריך. אלו הם הספרים שלך. אלו הם ספריך. אלו הם הספרים שלו. אלו הם ספריו. אלו הם הספרים שלה. אלו הם ספריה. אלו הם הספרים שלנו. אלו הם ספרינו. אלו הם הספרים שלכם. אלו הם ספריכם. אלו הם הספרים שלכם. אלו הם ספריכם. אלו הם הספרים שלהם. אלו הם ספריהם. אלו הם הספרים שלהן. אלו הם ספריהן. Page 414, drill B, transformation drill. הילדים שלי לומדים טוב. ילדיי לומדים טוב. הילדים שלך לומדים טוב. ילדיך לומדים טוב. הילדים שלך לומדים טוב. ילדייך לומדים טוב. הילדים שלו לומדים טוב. ילדיו לומדים טוב. הילדים שלה לומדים טוב. ילדיה לומדים טוב. הילדים שלנו לומדים טוב. ילדינו לומדים טוב. הילדים שלכם לומדים טוב. ילדיכם לומדים טוב. הילדים שלכם לומדים טוב. ילדיכם לומדים טוב. הילדים שלהם לומדים טוב. ילדיהם לומדים טוב. הילדים שלהם לומדים טוב. ילדיהם לומדים טוב. Page 414, drill C, transformation drill. האחים שלי גרים בתל אביב. אחיי גרים בתל אביב. האחים שלה גרים בתל אביב. אחיה גרים בתל אביב. האחים שלנו גרים בתל אביב. אחינו גרים בתל אביב. האחים שלכם גרים בתל אביב. אחיכם גרים בתל אביב. האחים שלו גרים בתל אביב. אחיו גרים בתל אביב. האחים שלך גרים בתל אביב. אחיך גרים בתל אביב. האחים שלהן גרים בתל אביב. אחיהן גרים בתל אביב. האחים שלך גרים בתל אביב. אחייך גרים בתל אביב. האחים שלהם גרים בתל אביב. אחיהם גרים בתל אביב. האחים שלכם גרים בתל אביב. אחיכם גרים בתל אביב. Page 415, drill D, transformation drill. החברים שלי נוסעים לישראל.
חבריי נוסעים לישראל. החברים שלכם נוסעים לישראל. חבריכם נוסעים לישראל. החברים שלנו נוסעים לישראל. חברינו נוסעים לישראל. החברים שלהם נוסעים לישראל. חבריהם נוסעים לישראל. החברים שלו נוסעים לישראל. חבריו נוסעים לישראל. החברים שלהם נוסעים לישראל. חבריהם נוסעים לישראל. החברים שלה נוסעים לישראל. חבריה נוסעים לישראל. החברים שלכם נוסעים לישראל. חבריכם נוסעים לישראל. החברים שלך נוסעים לישראל. חברייך נוסעים לישראל. Page 415, drill E, transformation drill. הרעיונות שלכם מצוינים. רעיונותיכם מצוינים. הרעיונות שלו מצוינים. רעיונותיו מצוינים. הרעיונות שלהם מצוינים. רעיונותיהם מצוינים. הרעיונות שלכם מצוינים. רעיונותיכם מצוינים. הרעיונות שלנו מצוינים. רעיונותינו מצוינים. הרעיונות שלי מצוינים. רעיונותיי מצוינים. הרעיונות שלה מצוינים. רעיונותיה מצוינים. הרעיונות שלך מצוינים. רעיונותיך מצוינים. הרעיונות שלהן מצוינים. רעיונותיהן מצוינים. הרעיונות שלך מצוינים. רעיונותייך מצוינים. Page 415, drill F, transformation drill. העוגות שלה טעימות מאוד. עוגותיה טעימות מאוד. העוגות שלהן טעימות מאוד. עוגותיהן טעימות מאוד. העוגות שלך טעימות מאוד. עוגותיך טעימות מאוד. העוגות שלנו טעימות מאוד. עוגותינו טעימות מאוד. העוגות שלכם טעימות מאוד. עוגותיכם טעימות מאוד. העוגות שלו טעימות מאוד. עוגותיו טעימות מאוד. העוגות שלכן טעימות מאוד. עוגותיכן טעימות מאוד. העוגות שלי טעימות מאוד. עוגותיי טעימות מאוד. העוגות שלהם טעימות מאוד. עוגותיהם טעימות מאוד. העוגות שלך טעימות מאוד. עוגותייך טעימות מאוד. Page 416, drill G, transformation drill. הם ניקו את הבגדים שלנו. הם ניקו את בגדינו. הם ניקו את הבגדים שלהן. הם ניקו את בגדיהן. הם ניקו את הבגדים שלו. הם ניקו את בגדיו. הם ניקו את הבגדים שלה. הם ניקו את בגדיה. הם ניקו את הבגדים שלהם. הם ניקו את בגדיהם. הם ניקו את הבגדים שלכם. הם ניקו את בגדיכם. הם ניקו את הבגדים שלי. הם ניקו את בגדיי. הם ניקו את הבגדים שלכם. הם ניקו את בגדיכם.
הם ניקו את הבגדים שלך. הם ניקו את בגדייך. הם ניקו את הבגדים שלך. הם ניקו את בגדיך. Page 416, drill H, transformation drill. הרגליים שלי כואבות. רגליי כואבות. הרגליים שלנו כואבות. רגלינו כואבות. הרגליים שלו כואבות. רגליו כואבות. הרגליים שלהם כואבות. רגליהם כואבות. הרגליים שלה כואבות. רגליה כואבות. הרגליים שלהן כואבות. רגליהן כואבות. הרגליים שלך כואבות. רגליך כואבות. הרגליים שלכן כואבות. רגליכן כואבות. Page 416, drill I, transformation drill. מה שלום הבנים שלך? מה שלום בניך? מה שלום הבנים שלכם? מה שלום בניכם? מה שלום הבנים שלו? מה שלום בניו? מה שלום הבנים שלהן? מה שלום בניהן? מה שלום הבנים שלה? מה שלום בניה? מה שלום הבנים שלכן? מה שלום בניכן? מה שלום הבנים שלך? מה שלום בנייך? מה שלום הבנים שלהם? מה שלום בניהם? מה שלום הבנים שלי? מה שלום בניי? מה שלום הבנים שלנו? מה שלום בנינו? Page 417, drill J, transformation drill. משה לא ראה את הבתים שלנו. משה לא ראה את בתינו. משה לא ראה את הבתים שלכם. משה לא ראה את בתיכם. משה לא ראה את הבתים שלכם. משה לא ראה את בתיכם. משה לא ראה את הבתים שלה. משה לא ראה את בתיה. משה לא ראה את הבתים שלך. משה לא ראה את בתיך. משה לא ראה את הבתים שלו. משה לא ראה את בתיו. משה לא ראה את הבתים שלי. משה לא ראה את בתיי. משה לא ראה את הבתים שלהם. משה לא ראה את בתיהם. משה לא ראה את הבתים שלך. משה לא ראה את בתייך. Grammar note 35.5, prepositions with pronominal suffixes. Page 417, drill A, expansion drill. אני עומד בשורה. אני עומד בשורה ומשה עומד לפניי. אתה עומד בשורה. אתה עומד בשורה ומשה עומד לפניך. את עומדת בשורה. את עומדת בשורה ומשה עומד לפנייך. הוא עומד בשורה. הוא עומד בשורה ומשה עומד לפניו. היא עומדת בשורה. היא עומדת בשורה ומשה עומד לפניה. אנו עומדים בשורה. אנו עומדים בשורה ומשה עומד לפנינו. אתם עומדים בשורה.
אתם עומדים בשורה ומשה עומד לפניכם. אתן עומדות בשורה. אתן עומדות בשורה ומשה עומד לפניכם. הם עומדים בשורה. הם עומדים בשורה ומשה עומד לפניהם. הן עומדות בשורה. הן עומדות בשורה ומשה עומד לפניהם. Page 418, drill B, expansion drill. עמדתי בשורה. עמדתי בשורה ומרים עמדה אחריי. עמדת בשורה. עמדת בשורה ומרים עמדה אחרייך. עמדנו בשורה. עמדנו בשורה ומרים עמדה אחרינו. הבנות עמדו בשורה. הבנות עמדו בשורה ומרים עמדה אחריהן. עמדת בשורה. עמדת בשורה ומרים עמדה אחריך. התלמידים עמדו בשורה. התלמידים עמדו בשורה ומרים עמדה אחריהם. דוד עמד בשורה. דוד עמד בשורה ומרים עמדה אחריו. עמדתם בשורה. עמדתם בשורה ומרים עמדה אחריכם. היא עמדה בשורה. היא עמדה בשורה ומרים עמדה אחריה. עמדתן בשורה. עמדתן בשורה ומרים עמדה אחריכם. This is the end of Unit 35, FSI Hebrew Basic Course.